טוב, ערב טוב, תודה רבה דודי. אני מתרגש מאוד להיות כאן, גם נוכח כבוד הנוכחים והנוכחות, אבל בראש ובראשונה, משום שפרופסור שלו היא עבורי כל כך הרבה. לא רק מורה בכתב ובעל פה, מנחה בעבודת הדוקטור, שותפה לכתיבה וכיוצא באלה, אלא מורה דרך, ובעיקר חברה קרובה שאני מעריץ ואוהב, ולומד ממנה בכל מפגש איתה שיעור גם על יחסים חוזיים משפטיים בין אנשים, אבל בעיקר על יחסים בין אנשים, שיעור על צניעות, על מאור פנים, על פרגון לאחר וסיוע לאחר ועוד ועוד. אני כבר גם רוצה לומר שלמרות הקרבה הגדולה בינינו, יחסיי אליה הם עדיין בתחילו ורחימו. בצד האהבה יש גם הרבה יראת כבוד, לכן היא עדיין כנראה תמיד פרופסור שלו עבורי, לא תשמעו אותי אומר גבי או גבריאלה, אני חושב שגם היא לא שמעה אותי אומר את זה. הקשר בינינו גם מרגש אותי באופן אישי ומיוחד, מאחר שזהו קשר בין דורי נמשך כ-50 שנה, שראשיתו בקשר חם בינה לבין אבי המנוח השופט דוקטור יעקב צמח, כשהיו שניהם חברי סגל בפקולטה למשפטים, אני עדיין לא הייתי בתכנון. מאימא שלי אני שמעתי לא פעם וגם לא פעמיים, שהערכה, הכבוד והאהבה שאבא רכש לגבריאלה, לפרופסור שלו, היו עצומים, שהוא העריץ את עומקה המשפטי והתרבותי, את למדנותה המופלגת, את הדייקנות הלשונית ואת חדות הניתוח, שעליהן הצביע גם כבוד הנשיאה חיות. מסיפורים ששמעתי מרגשים גם מפי פרופסור שלו עצמה, הם היו קרובים זה לזה בזמנים טובים יותר וגם בזמנים טובים פחות. ועל אף שיכולתי להמשיך ולהרחיב הרבה ברבדים אישיים, הנקודה המרכזית שעליה אני מבקש לדבר כאן היא הספר שנערך לכבודה, עיונים בתורת החוזה, וזיקתו לפרופסור שלו מעבר לזיקה הברורה מאליה. אני מדגיש שהספר וזיקתו לשלב הם שיעמדו במוקד דבריי, כנראה מפאת צניעותה של פרופסור שלב, צניעות שכבר הזכרתי, שסולדת מתכסים ומכיבודים. אז אני יכול לומר שבחלוף הזמן היא מעט התרצתה והסכימה לקיים אירוע מהסוג הזה, אבל ביקשה מאוד שיהיה לא סביבה, שיהיה אולי סביב דיני האחוזים והתפתחותם, שיהיה סביב תוכן עיוני זה או אחר, אולי סביב כבוד והוקרה לכותבים עצמם, רק לא סביבה. אז אני מקווה שפרופסור שלו תסלח לי, שאני התחכמתי קצת עם בקשתה, אני פירשתי את דבריה, את בקשתה על פי לשונם הפשוטה בלבד, היא עצמה מצדדת פרשנות לשונית שמרנית, אני מזכיר לכם, אז כבקשתה המילולית ובהתאם לכלל המשמעות הפשוטה, אני לא אדבר על פרופסור שלו, אני אדבר על הספר וזיקתו לפרופסור שלו, אלה שני דברים שונים לחלוטין. אז על הספר. קודם כל אני אגיד שהענות להזמנה להשתתף בספר הייתה גדולה ומיידית, וזו הזדמנות לשוב ולהודות למחברי המאמרים, חלקם כאן. ביניהם יש עמיתים של פרופסור שלו, תלמידים שלה, תלמידים בכתב ובעל פה, מכל הדורות ומוקיריה, והוא עוסק בכל תחומי דיני האחוזים ומסביב להם. עיון קצר ברשימת המחברים ובתוכן העניינים מספיק כדי להתרשם מהיקפו של הספר ומרוחב יריעתו. אנחנו, יהודה אמיתי ואני, תכננו שהספר יצא הרבה קודם, ושהאירוע הזה יערך סמוך ליציאתו. איחרנו מעט את המועד, הספר פורסם לפני כשנה וחצי, ורק היום, נוכח אילוצי הקורונה, אנחנו חוגגים גם את הוצאתו לאור. אז כמובטח, מילים אחדות על הספר וזיקתו לשלב. ספר גבריאלה שלו משקף לפחות שלושה מאפיינים של פרופסור שלו ושל מפעלה העיוני והאקדמי. בצד זה חשוב כבר שאני אפתח בכך שגם הספר גם קצת סוטה מחלק מתכונותיה, ובראשן אומנות הקיצור, שגם עליה עמדה הנשיאה חיות. קל להבחין בכך שהספר די כבד, מחזיק למעלה מאלף עמודים, כפי שדודי אמר. בואו נגיד שבמשמרת שלה זה לא היה יכול לקרות. מגבריאלה תמיד למדתי, למדנו, על עוצמתו של הקיצור, על החשיבות שבאיזון בין ידענות, גם אם ידענות מופלגת, לבין יכולת לחסוך מילים ולחדור לעיקר ולהסתפק בעיקר. את זה, אם אני לא טועה, למדה מפרופסור טדסקי.
אז כפי שאמרתי, הספר נוכחי מחזיק למעלה מ-1,000 עמודים, מה שכנראה לא היה עובר אצל המסך, אבל דווקא הנקודה הזאת בדבר היקפו של הספר היא שמחברת אותי למאפיין הראשון של שלב שמשתקף בו. הספר, וכן גם אורכו של הספר, משקף באופן כללי את היקף תרומתה האדיר של שלב למשפט הישראלי, ובאופן ספציפי ונגזר מכך את הכבוד והערכה וההוקרה שרבים מאוד ביקשו להביע כלפיה, כמי שנהנו בין היתר מחוכמתה ומכתיבתה לאורך השנים. כאן אני אעצור בתיאור הדברים הללו, משום שלא באתי להעריך כאן היום את היקף תרומתה של שלב, מי שראוי לכנותה בצדק ובפשטות, הם דיני אחוזים בישראל. פרופסור אייל זמיר כינה בשעתו את פרופסור טדסקי אב רוחני פרטי במשפט, וכך אני, בהתאמה המחויבת מאב לאם, מכנה את שלב. אז עד כאן להיקף מפעלה ופועלה, כעניין כמובן שמשתקף בספר ולא כדיבור ישיר על פרופסור שלב. הספר משקף עוד כמה מאפיינים שקשורים בפרופסור שלב. המעיין בספר ימצא בו פתיחות אינטלקטואלית, ריבוי עמדות ונקודות מבט מגוונות, פרספקטיבות דוקטרינריות, אנליטיות, תיאורטיות, התנהגותיות, תזות שמרניות יותר ושמרניות פחות, ערכים ופורמליזם, מוניזם תיאורטי ופלורליזם תיאורטי, משפט עברי ומשפט אמריקאי, דין קדום ודין חדש, חופש חוזים וצורך בהסדרה קוגנטית, וכהנה וכהנה. הנקודה היא שריבוי העמדות והרעיונות ובאופן כללי הפתיחות המחשבתית משקפים גם את דרך התייחסותה של שלב לרעיונות משפטיים. באופן ספציפי, פרופסור שלב למדתי, וכאן היא בטח תזהה את הציטוט, לא להתאהב. לא להתאהב ברעיון יחיד, לא בפסקה, גם אם זו פסקה באמת מצוינת, לא בתיאוריה אחת ולא באנליזה ספציפית. מפרופסור שלב למדתי על פתיחות מחקרית ואינטלקטואלית מחויבת ואמיתית. היא עצמה לעולם לא שבויה בטיעון מסוים, בעיקרון מסוים או בכתיבה נושנה, והיא ליברלית אמיתית בהתייחסותה לדעות של אחרים ובכללם של תלמידיה. אני יכול לומר שכשהתחלתי לעבוד איתה על הספר דיני חוזים, לא שיערתי שאני אצליח לשנות את דעתה, כלומר לשנות משהו מעמדותיה ההיסטוריות, בפרט כאלה שקנו להם אחיזה, ובכל זאת הייתי תלמיד קצת חצוף. והצעתי כל מיני הצעות לאורך השנים, כן, אולי נסתה קצת מהעמדה השמרנית שלך, שלא מאפשרת אף פעם להשלים פרטים מהותיים וחיוניים בשלבי קריטת החוזה, אולי נסתה קצת מהביקורת על תורת הפרשנות התכליתית, וכו'. כפי שאמרתי, לא חשבתי שאני אצליח לשנות משהו מעמדותיה הנודעות, הסתבר לי שטעיתי. היא תמיד הקשיבה, שקלה, דנה ובחנה, ורק אז שללה, סתם. כאשר הצלחתי לגרום לה לשנות את דעתה בשאלות משפטיות, והצלחתי, לא הייתה לי מחמאה גדולה מזה. כל זה כמובן לא היה מתאפשר אלמלא הפתיחות האינטלקטואלית שלה, ורק כדוגמה כך יצא שהמהדורה החדשה של שלב דיני חוזים, אותה שלב שבעבר דגלה בחופש החוזים כעיקרון שכמעט אין בלתו, למעט חריגים שבשוליים, מהדורה החדשה פותחת בעברה הבאה, ואני מצטט, קשה להצביע על תכלית אחת ויחידה העומדת ביסוד דיני החוזים. החוזה הוא תופעה חברתית ומשפטית מורכבת שאינה מתכנסת לרעיון אחד. הדיון בתכלית דיני החוזים הוא לפיכך בהכרח דיון בתכליות שונות, משלימות ולעיתים מתחרות. כך גם יצא, עוד למשל, שלאחר שהביע בעבר ביקורת על הפרשנות התכליתית, פרופסור ברק עמד בסרטון על המחלוקת ביניהם, היא דווקא הקדישה חלק ניכר מהמהדורה החדשה, כדי להצדיק את הפרשנות התכליתית מבחינה עיונית ותיאורטית, כדי להבהיר שאין הלכה חשובה מהלכת הפרופים בדיני אחוזים בישראל, ולבסוף גם הבהירה כי למרות האימות הרעיוני הנושן, אנחנו מרכינים את ראשנו בפני ההלכה ומכירים בערכה הגדול. המאפיין השלישי והאחרון, שאני אציין כאן. תכונה נוספת של הספר הוא היותו רב דורי, וכאן אני גם מתחבר לדברי אלעד. המעיין ברשימת הכותבים ימצא בה דורות דורות בספר אחד, כותבים צעירים יותר וצעירים פחות, חברי סגל בכירים וחוקרים בראשית דרכם, אמריטוס ודוקטורנטים, מורים ותלמידים, שופטים בדימוס ושופטים בהווה. גם המאפיין הזה משקף את מפעלה של פרופסור שלב, שגם הוא רב דורי, שופע ומשפיע, נמשך, מתחדש, חוצה שנים ותקופות,
חותם כתביה של שלו טבוע הן בפסיקות משנות ה-70 של המאה הקודמת ולאורך כל המאה הקודמת, והן בפסיקות שניתנו ממש היום בבוקר. גם מבחינת תוכנית, חשוב לומר, מפעלה הוא רב דורי. כלומר, הדבר משתקף גם בתוכן הפסיקות שמתבוססות על כתביה. כוונתי שמבחינת תוכנית השפעתה ניכרת לא רק על אימוץ וביסוס רעיונות ישנים, אלא גם על החדש והמתחדש. כתביה משמשים גם מסד לשכלול רעיונות חדשים, פורצי דרך, למשל פסק דינו החשוב מאוד של השופט שטיין, נטע מור נגד אלעד, פסק דין חדשני, בהקשר תרופות שנובעות מסעיף 12 לחוק החוזים, ולא נאריך בזה. עד כאן לעבר ומילה אחת או שתיים לעתיד. כתיבתה של פרופסור שלו אינה רק חשובה עיונית ומעשית עד היום, אלא היא מהווה תזכורת חשובה דווקא היום. חקר המשפט הדוקטרינרי, שאני מאוד אוהב אותו, נע אל עבר שחיקה מתמדת בנוף האקדמי. כתיבתה של שלו מדגימה עבורנו את חשיבות המחקר הדוקטרינרי של המשפט, שזו בעצם תפיסה שלוית לכל דבר ועניין. פרופסור שלו ניצלה כמה הזדמנויות בעבר כדי להזכיר את חשיבותו של המחקר הזה, הדוקטרינרי, בעברית, להמשך פיתוחו של המשפט הישראלי, ואני מנצל הזדמנות להעביר הבהרה בדיוק באותה הרוח בכנס זה, שכולו לכבודה. הבהרה בדבר חשיבותו של חקר המשפט, אולי גם הבהרה בדבר חשיבותו של המשפט כענף אוטונומי ועצמאי. כך או אחרת, אין בלבי ספק, כי מעיין יצירתה רק יוסיף ויגבר, ואנחנו נמשיך להנות מחוכמתה, מחריפותה ומכתיבתה. ולסיום אני מקווה שהוא יסלח לי, אבל אני לא יכול לסיים את הדברים בלי להזכיר את עוזי, האיש שלצידה, כברנית נוסף, שתרומתו לה ולמפעליה וכפועל יוצא לנו, כמי ששואב ממפעליה, היא עצומה. גם אם בשקט, בענווה, מאחורי הקלעים, ואני משתמש בו ביותו כוח מניע עצום מאחורי הקלעים, אולי כדי להעביר נקודה אחרת, כללית ורחבה הרבה יותר, בדבר התודה המחויבת לאלה שמניעים את הכל. תודה רבה.